אום שנטי, ברוכים הבאים, חג שמח. אני זיאד ממג'דל שמס, מרמת הגולן, נשוי ואב לשני ילדים, סטודנט בברהמה קומרס בשיטת רג'ה יוגה, מזה 10 שנים, ונדבר עכשיו כאילו על הפחד ואיך שיניתי אותו לכוח של אמון ושחרור עצמי. כולנו חווים את הפחד ויודעים מה זה פחד, וזו חוויה לא נעימה שמלווה עם שריקות לב מהירות, עם לחץ דם קבוע וממש רמת אדרנלין קבועה בגוף. וזה אנחנו יודעים שזה הרגש שהוא טבעי בגוף, כאילו זה רגיל בגוף שאנחנו צריכים להגן על עצמנו מפני סכנות. אז הוא בא בשביל להאיר את המנורה האדומה בתוכנו, אבל היום זה ממש ברמות מאוד מאוד גבוהות, לא בנורמל שלו, לא מה שהיה פעם במקום הטבעי שלו. ואני שמתי לב מה שהשתנה אצלי ברמת הפחד, כאילו אוקיי, אני עדיין חווה פחד, אבל לא ברמה מה שהיה. ממש הרמה הייתה מאוד מאוד גבוהה. אני ראיתי ושמתי לב שמיוחד שהיה לי תאונת דרכים לפני ואחרי הלימודים, ואז אני שמתי לב כמה שהגוף שלי חזר לטבע שלו אחרי הלימודים, וממש מהר, כאילו לא כמו שהיה פעם, לוקח לו יום, יומיים, 3 ימים עוד שיתושש. ואז יש רמה טבעית לפחד, שזה רגש כאילו ממש הוא טבעי בגוף שלנו, ואז אנחנו צריכים כאילו במיוחד הימים האלה להרגיע את הרגש הזה, להחזיר אותו למקום הטבעי שלו. והיום אנחנו כולנו חווים פחד, במיוחד אחרי מחלת הקורונה פרצה בעולם, ואיך לפתה עם כל מיני כאלו שמועות חדשות, ומה זה עושה, ומה הוא עושה לנו, ומה שמשנה בעולם והכל, ואז נכניס אותנו עוד ועוד ועוד לפחד. זה נכון שאנחנו צריכים לקחת את האמצעי זהירות וכאלו להגן על עצמנו מפני כל סכנה, אבל לא לעשות נזק לגוף מבחינה אחרת. מה שאנחנו עושים היום, שאנחנו ממש עושים נזק לגוף. אז אנחנו רואים שיש הרבה עכשיו והרבה מחלות בעולם, והרבה רעש בעולם, והרבה לחצים ופחדים, וכאילו הכל הולך ומתגבר. אז איך אני יכול כאילו לשנות את זה, להחזיר את הפחד, את הרגש הזה, למקום הטבעי שלו? וזה מה שהשתנה אצלי, ואני אלך לדבר איתכם על זה. כשהתחלתי את הלימודים ברג'ה יוגה, ממש זה כאילו עבודה על עצמי מבפנים, להבין את מה שקורה, כל מה שקורה בגוף שלנו, כל מה שקורה במיינד שלנו, ולשים את זה על מקרן, ואז לראות. אז אנחנו כל יום נכנסים למעבדה שיש בתוכנו, ואז אנחנו עושים את השינוי שם. אנחנו שמים את הדברים כאילו על המקרן, ואז אנחנו מתחילים לראות ולזהות מה קורה, אם זה מחשבות מבוזבזות, אם זה מחשבות שליליות, ושם אנחנו עובדים. אז אנחנו משנים את הכל, משנים את זה למחשבה חיובית, ואז הכל נרגע ומתחיל לרגע. אז אם אני רוצה לקחת את הפחד כרגש, איך זה מגיע כאילו לרמה הזאת? זה דרך כאילו, זה בהתחלה זה ממש גרגיר קטן, מחשבה קטנה, ואז אני מתחיל לעשות מזה ממש סופה וסיפור, סיפור גדול עם המחשבות שלי, ואז אחר כך זה מגיע להרבה מחשבות מבוזבזות, ואז
מגיע למחשבה שלילית שהיא מלווה עם הרגש הזה או איזה רגש אחר. אז מה אנחנו עושים והלימודים כאלו והמון תרגילים בשביל להחזיר את הרגש הזה למקום הטבעי? אז אנחנו ממש משנים בהתחלה, מתי שזה ממש גרגיר קטן, אז אנחנו שם משנים למשהו חיובי, ואז אחר כך הכל לאט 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 עם העבודה, עם תשומת לב, עם התרגילים, אז זה לאט לאט חוזר ממש למקום הטבעי שלו. והיה לי המון חוויות בחיים כאלו, אבל בזמן האחרון היה לי חוויה מאוד מאוד גדולה, אחד עם הקורונה, וזה ממש מבחן שאני יכול להגיד שאני עברתי אותו בצורה טבעית, בצורה טובה, בלי נזקים. היה לי ממש עכשיו עם הקורונה לפני 4 חודשים, המשפחה שלי כולה חלתה בקורונה, ואמא שלי ואבא שלי נכנסו לבית חולים, ואז אבא שלי יצא בשלום, אבל אמא שלי לא שרדה. ואז ראיתי מה קורה כאילו בתוכי, בתוך התקופה הזאת, שבמקום להיכנס לפחד, וממש לפחד גדול, מה יקרה לאמא, מה יהיה, מה זה, מה זה, ממש הייתי ממש במקום טוב, רגוע. חוויתי את זה בכוח רב, שאני לא לקחתי את זה למקום שאני צריך לפחד ממנו, או מקום שלהחליש את עצמי ממנו, לא. הייתי במקום שאימנתי שממש מה שקורה זה קורה, אני אין לי שליטה בזה, יש לי רק שליטה בדבר אחד, איך לשנות את עצמי מול כל מה שקורה מסביבי. אז התחלתי לעבוד על עצמי בתקופה הזאת, ממש להיות ביוגה, להיות במדיטציה כמה שאני יכול, בשביל קודם כל לתת כוח לעצמי, ואחר כך שאני אהיה מסוגל לעמוד מול כל מה שמתרחש מסביב. אז מה שעזר לי עם היוגה ועם הכל, שזה באמת הייתי מגדלור כאילו לכל הסביבה, והייתי עם כל הכוח הזה לכל הסביבה, עם אחיות שלי, עם המשפחה כאילו, עם אבא במיוחד. אז עמדתי איתו, עמדתי עם האחיות בכל הכוח, ועזרתי להם גם לצאת כמה שאפשר מהחוויה הזאת בפחות כאב וצער. וזהו, החיים מביאים לנו מבחנים, ולפעמים מבחנים מאוד גדולים. אז מה משתנה אצלנו? המשתנה זה הגישה שלנו לכל דבר. אם אני רוצה לקחת את זה למקום שממנו אני נחלש, המערכת חיסון שלי נחלשת, או אני רוצה לקחת את זה למקום לצנוח ממנו ולהתקדם הלאה עם הרבה כוח ואושר, וזה מה שאנחנו באמת נעשה ונשנים בחיים שלנו. אני מקווה שהטיפים שנתתי לכם זה יעזרו, ואני אדבר גם על המדיטציה ומה זה המדיטציה שאנחנו עושים. קוראים לה רג'ה יוגה. מה זה רג'ה יוגה? זה להתחבר למלך שיש בתוכי, וממש לטבע שיש בתוכי, הטבע היפה הזה שיש בתוכנו. אז שם אנחנו מתחברים לכל הטוב הזה, ואז אנחנו חושבים מחשבות חיוביות על עצמנו, על אחרים, על אלוהים, על החיים, ואז הכל לאט לאט משתנה. וביחד נעשה עכשיו ככה לכמה רגעים מדיטציה מודרכת. אני אלווה אתכם ותראו איך זה ממש הדברים משתנים. רק אנחנו צריכים ככה להיות בשקט כמה רגעים. זה לא חשוב לשבת, ללכת,
להיות באוטו, בעבודה, לא, זה לא חשוב. זה כל מה שקורה, זה קורה במיינד שלי. אז אני לוקח את עצמי ככה, נכנס פנימה למיינד שלי, ואני מסהם מה שקורה שם. איזה מחשבות עכשיו עוברים עליי בראש. ואני לא רוצה ללחם בכל המחשבות האלה, אבל כן לתת להם לעבור ככה בשלום, בשקט. ואני מתרכז כמה רגעים בנשמות שלי, איך אני נושם, איך אני מכניס את האוויר לתוכי, ואיך אני מוציא את זה. עוד שאני משתחרר, הגוף שלי משתחרר, ואני מרגיש את המחשבות שנרגעות במיינד שלי. אז עם הדמיון שלי עכשיו, אני חווה את עצמי, נקודת אור, מגדלור, ליד הים הסוער, צופה מאוד חזקה מתרחשת מסביבי. אבל אני יציב עם האור שלי, ואני נותן לכל האוניות בתוך הים היציבות האלה, אני מרגיש שהכל נרגע, הסופה נרגעת, הים נרגע, אני נשאר יציב מהמון אור של אהבה בשמחה, שלווה,
אני נשאר בשקט הזה. כמה שאני יכול. ואני חוזר על חוויה הזאת. כמה פעמים ביום. נשאר בשקט. אום שנתי.